שלושה שבועות אחרי שנהג ההסעות ממזרח ירושלים נקלע ללינץ' בשכונת מאה שערים ודרס למוות את איתמר בן אבו בעת שניסה לברוח מהתוקפים. والله دمروني سمحت الله انا كنت ماشي بحياتي طبيعي اجوا علي مره واحده دمروني عن جد دمرت. היום הוגש כתב אישום נגד אחד החשודים. כתב האישום החמור שהוגש על ידי פרקליטות מחוז ירושלים מייחס לקטין בן 17 גרימת מוות ברשלנות של איתמר בן אבו. לפי כתב האישום, הקטין, ביחד עם עשרות מתפרעים, זהו שנהג האוטובוס הוא ערבי והחלו לתקוף אותו ואף קראו, הוא ערבי, תהרגו אותו. בשלב מסוים ההמון צבעו על הרכב, ניפצו חלק מהשמשות שלו ואף נכנסו פנימה ותקפו את הנהג שברח משם ונעצר מאוחר יותר על ידי המשטרה. הניסיון לייחס ללקוח שלי חלק בגרימת מותו של המנוח באותו ערב בחג הפורים הוא ניסיון שנידון לכישלון מראש. הנהג אברהים חמד הגיב היום בשיחה עם כאן חדשות לכתב האישום נגד הקטין שתקף אותו. תוארי שמניע לאלכוהול, משפט אלף. طب بخاف امشي لحالي بالشارع بخاف اطلع بخاف من يعني وهي الدين عجبوا علي يعني حتى محل اللي اجيب منه رزق بطلت اعرف اسوي شيء. מאז התקרית בשושן פורים רישיונו של חמד נשלל, האוטובוס מושבת והתיק הפתוח נגדו בחשד להמתה בקלות דעת עדיין פתוח. מכל מקום, הדרך להרשעת הקטין באווירה כה חמורה, כמו גרימת מוות ברשלנות, עדיין ארוכה. אבל שום דבר לא יחזיר את איתמר בן אבו, שנהרג על לא עוול בכפו.